חרב עליכם המעשה. תדע לך שהשם, אומנם, הקדוש ברוך הוא לא ותרן. כל מי שאומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרון בני מעב. אבל הקדוש ברוך הוא רחמן וסולח. לוותר או לא מוותר? מה זה לוותר? לבוא אדם לשמיים, יעשה עבירות, טוב, תוותרו לו. אז אין דבר כזה משפט. מה זה לוותרו לו? אז למה יש גן עדן וגיהנם? זה מוותרים לו, זה מוותרים לו. מתעד הדין לקטה? לא. ותרן לא, סלחן, כן. זאת אומרת, אם האדם לא יעשה תשובה, יידון בכל חומר הדין. וברגע שיעשה תשובה, וואי, השתבח שמו לעד. כי אתה סולח על ישראל ומוכנה שבתי ישורון, זהו. אדם עושה תשובה. הקדוש ברוך הוא ידע יצרנו זכור כי עפר אנחנו. מעביר ראשון ראשון. נושא עוון ועביר על פשע. אז זה אדם צריך לדעת. להכיר במתנה הזאת שאתה בן של הקדוש ברוך הוא. בנים אתם לאדוני אלוהיכם. תכיר במתנה הזאת. אל תסתכל על עצמך סתם כמו עוד אדם על פני האדמה. לא. ויקבח לי בו בדרכי השם. אני הגדול שבבוראים. לא רק גדול שבבוראים יחס לג'ירפות וללמה ולהיפופוטם ואני יודע מה לאלה. לא. אתה הגדול גם מכל הבוראים מבני האדם. שאת כל הגויים כולם, כל המיליארדים האלה. פודינג, פודינג, פודינג וניל, כל המזרוב הזה, מה הוא שווה? יש לו יחטה ב-300 מיליון. אתה יודע, זה האדם הכי עשיר בעולם. הוא לידך עני מרוד. זה גוי. זה אדם מעוות. הוא איש רע מעללים, הוא אדם אכזר. זה ירש גינה גינה. הלו, אתה בן של מלך. אתה בן של מלך, אתה מבין מה זה? בנו, בן של מלכו של העולם, לא בן של פוטינג, פודינג, ג'לי, אני יודע מה, בולי מוח. אתה בן של הקדוש ברוך הוא, תבין מה אתה שווה, תבין מה שווה ברכה אחת שלך מזעזעת כל העולמות כולם. כל מלאכי השרת מזדעזעים וחלים מפניך. אתה קולט מה שזה? זה לא בדיחה. אתה עומד ומתפלל תפילה שלך מה שווה שם למעלה? כל מלאכי השרת שקטים. מלאכי שרת אין להם רשות לומר תפילה, לומר שירה לפני השם עד שאתה יהודי מתפלל. הגמרא במסכת חולין מביאה פרגיד הנשה, והוא אומרת שאין רשות למלאכי השרת לומר שירה בשמיים עד שאומרים עם ישראל למטה, שנאמר ברון יחד כוח ובוקר ויראו כל בני אלוהים. קודם כל יחד כוח ובוקר, מי זה כוח ובוקר? עם ישראל שלו כוכבים, שמתי זה אחר כך חווי השמיים, רק אחר כך ויראו כל בני אלוהים. מי זה בני אלוהים? זה המלאכים. אין להם רשות לומר שירה בשמיים עד שאומרים מלאך רפאל, מיכאל, נוריאל, אימאלה, תשתגע, אין לכם רשות, רק הוא שם. אתה רואה את זה, יהודי הפשוט הזה, עם הקלבסה על הראש שלו, אתה רואה כלום, יהודי פשוט. תפלל, עד שהוא לא יסיים, אתה לא מתחיל. אתם חושבים מה שאתם שווים? תודה, לא שווים. הלו, שלא יהיה לי בכלל חלוקה למקום. דע לך שהשם אוהב אותך, רבותיי, כל יהודי צריך לדעת, אין לך מושג כמה השם אוהב אותך. אין לך מושג בדמיונות הכי פרועים שלך לא תגיע לזה. אהבת עולם אהבתיך. אי אפשר לתפוס את זה, אהבת עולם אהבתנו השם אלוקינו. אי אפשר לתאר בשמיים מה זה מי שנוגע ביהודי. פה בעולם הזה אנחנו רואים, מכים ביהודי, מצערים אותה. טוב, מה אחר כך? מה אחר כך? מה עוד מסכת גיטין? כל הנוגע בהם כנוגע בבבת עינו. יש לכם מקום בגוף שמישהו יגיש לך את היד ואתה תברח כמו שמישהו יגיש לך את היד לעיניים? שאתה עושה ככה, למה ככה? למה יתן לי בוקס, יפקע ביד, יגע לי בעין. הקדוש ברוך הוא, כביכול, כביכול אין לגוף ועוד מות הגוף. כביכול, מי שנוגע באב ישראל כמו נוגע בבבת העינו של השם יתברך.